אנחנו ערב בפרימרה של המנצח. סדרה חדשה, מרגשת, מוזיקלית, מדהימה של יס, מהיוצרים של שטיסל. בכוכבו של ליאור אשכנזי, שי אביבי, דובלה קליקמן, ליאורה ריבלין, פרט בן צור, שיר אז, עולה וסיקה עוד רבים אחרים. באמת קאסט מדהים, כבוד גדול להיות חלק מזה, ויוצרים מדהימים, אלון זינגמה, ואורי אלון ויונתן אינדורסקי. דבר שלא מדובר בסדרה חרדית, אז זה כבר כאילו שונה, זה אחרת. נראה לי שיהיה מצחיק, יהיה מוזיקלי, וליאור אשכנזי, תשמע. בכל זאת, הג'ורג' קולוני הישראלי. סדרה חדשה ב-YES, שכבר שווה חגיגה, לא? אם היא תיראה כמו שהיא הרגישה כשהיא הצטלמה, תהיה סדרה כיפית, משובבת לב. ממה שחוויתי, היא הולכת להיות מרגשת, מאוד נוגעת, מצחיקה, גם אנושית. סדרה מאוד אמיתית, מאוד מרגשת, שמציגה, כמו שהיוצרים האלה יודעים הכי טוב, סיפורים פשוט אמיתיים ונוגעים ללב. אני חושב שזו יצירה מקסימה ומרוממת נפש. יש לנו חבורת זמר בסדרה, יש לנו בכל פרק שיר שאנחנו מחדשים, גילינו בין השחקנים שלנו, זמרים א' א', כל כך מרגשים. באמת, מי שלא שמע את דובלה שר, ומי שלא שמע את שי אביבי שר. לא רמי פאט. נראה לי שאני מהטובים. מי ששר הכי טוב זה כמובן אפרת בן צור. שירה הפתיעה, פתאום הביא הכל כזה מדהים. שמע, כולנו קצת זייפנו פה ושם, זה היה מקסים. אני גם שרתי הכי טוב וגם זייפתי בענק. תראה, לזייף, אתה יודע, גם יוסי בנה היה מזייף. זיוף זה לא כאילו אומר שאתה שר לא טוב. תדע לך, רוצה שתדע, שלזייף זה נורא קשה. זה נורא קשה. תנסה רגע עכשיו לשיר שיר ולזייף. זאת עבודה מאוד קשה ואני הצטיינתי בה. גם כל החבורת זמר הזאת, זה הדבר הכי אמיתי בעולם, זה הקולות הכי אמיתיים. חובה כל באהבה. איזה דברים יפים יש לנו בסדרה, באמת. בואו לראות, פשוט תענוג. המנצח ב-YES Edge וב-YES VOD.